הבית המוזיקלי של דרור רמי מגיע לערוץ הכוכבים כדי להגביר את המוזיקה ולהרים את הקצב. בואו לשיר, לרקוד ולצחוק עם חברים חדשים. החבובונים לולו, ארנון, שאול ושבתאי מחכים רק לכם להתחיל את המסיבה. דרור רמי והחבובונים עכשיו בערוץ הכוכבים. מחכים לכם! דרור רמי והחבובונים. רוצים לראות פרקים נוספים של דרור רמי והחבובונים? כן! אז תלחצו כאן! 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 רוצים להירשם לערוץ שלי? כן! אז תלחצו כאן! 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 אז תגידו מה? מה? ותגידו מי? מי? ובואו אל הבית של דרור רמי! דרור רמי! נו, תלחצו! דרור רמי והחבובונים.